פרשת אמור שנקרא בשבת הקרובה, אנחנו קוראים על ספירת העומר. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות ממות תהיינה. בימים האלה אנחנו מקיימים את המצווה הזאת. סופרים כל יום כך וכך לעומר. למה צריכים לספור? אם אדם יודע שבין חג הפסח לבין חג השבועות יש 50 יום, למה צריך לספור? מתי סופרים? כשאדם לא יודע את המספר. כשאדם יודע את המספר, הוא צריך לספור? אומרת התורה, וספרתם לכם. מצוות ספירת העומר איננה לדעת מספרים. זה כל אחד יודע. מצוות ספירת העומר זה כדי לספור כל יום. כמה התקדמנו עוד ועוד במעלות הקדושה והטהרה, במעלות התורה והעירה, מחג הפסח, את יציאת מצרים, עד הרגע הגדול של מעמד הר סיני. כל שנה ושנה יש לנו מחויבות לספור ולעלות עוד ועוד במעלות אלו. וספרתם לכם, לספור עבורנו. שבת שלום.